רגע, נצלם את מה אתה לוקד. כן, עמנואל, ותעמוד ליד. רגע, נצלם מה אתה הולך ללקוד. יואו, תראו. צפה. יואו, תראו. וואו, הוא גדול, מה? רואים שיש לו את האוגרים בבטן. יואו, תראו. תחזיר את האוגרים שלנו. רגע. אתם רואים אותו מקיש את הזה? יואו. רק שאין עוד 4-5 מתחת. שמעון, שלח לי את התמונה הזאת. יאללה. בסדר. רן, אין עוד 4-5 מתחת, הבני דודים, האחים. עכשיו מה שיקרה זה כשאני אוציא אותו כבר, שני האוגרים יהיו בחוץ. כשהוא בנסיעה הוא פולט אותם. באמת? כן, הוא לא... חיים, זה מתים. כמו הילד שהוא מקיא בנסיעה. בטח שמתים. אני יודעת, נחנקו. זהו.